טוב, שלום חסקוש. שלום ג'ני. איזה כיף לארח אותך כאן. איזה כיף שקראת לי, שהתחננת בפניי, תבוא, אני חייבת שתבוא. די, לא להתחיל מעכשיו, חסקוש, זה תחילת הפרק, תשמור קצת. בסדר. אתה יודע, גם כשהתלבטנו את מי להזמין, אני נורא רציתי שיהיה מגוון. אז באמת עד עכשיו אירחנו קומיקאי ואנשי פרסום מתעשיית הגיימינג, והמטרה הייתה להראות שיש הרבה מסלולים שאפשר ללכת בהם. אבל אני מרגישה שאצלך, אתה כאילו עברת את כל התחנות שסטודנט לקריאיטיב יכול לדמיין, נכון? כאילו by the book כזה, מאוד קלאסי לתחום הקריאיטיב. זהו, מצד אחד by the book, מצד שני גם הרבה הבלחות לכל מיני דברים שאיכשהו יכולים לגעת גם בדברים שאמרת קודם. כאילו, כן, היה כל מיני תחנות כאלה שלא דמיינתי שאני אהיה בהם. אבל כאילו אני מתכוונת, זה היה כזה תרצה גרנות, משרדי פרסום, להיות עצמאי כעבור עשור, זאת אומרת איזשהו נכון. מסלול שהוא באמת מאוד קלאסי לתחום הקריאייטיב והקופי רייטינג. ואני גם רוצה להוסיף גילוי נאות קטן, שאני ואתה הכרנו באמת כשאני למדתי בתרצה גרנות. נכון. ובזמנו אני עבדתי במשרד פרסום שבו גם אתה עבדת. ואני זוכרת שתלמידים ותלמידות ממש נשאו את העיניים שלהם אליך, ולאנשים כמוך, עד כדי הערצה ממש. אתה מבין למה אנשים, אני אעשה לך כדי שתרגישו יותר בנוח, אבל זה באמת הערצה. אתה מבין למה אנשים מעריצים אותך, להיותך אתה לפעמים, כאילו, ואיך זה קשור בעצם לקריאייטיב? וואי, אני מרגיש כמו ראיון של ביבי בערוץ 14. כזה, לא, בקטע טוב, כמובן. כן, זה בקטע הכי טוב, כי בסוף בתחום הזה התחום קטן, ואני רוצה שדווקא אתה תסביר למה אתה חושב שהתופעה הזאת קורית. מה מעריכים? אז מה שאמרת עכשיו, התחום שלנו מאוד קטן, מאוד קל כאילו להבין כאילו מה המסלול שלך, איפה אתה רואה אותך, ונגיד, אם את מסתכלת גם עליי אישית, מאוד קל לי להתבלט, סתם כי אני ג'ינג'י, וכאילו יש לי אלמנטים כאלה בולטים, מובנים. אז קל לזכור אותי, אני בן אדם זכיר. אז קל להגיד כזה, כן, אני רוצה להיות כמו הג'ינג'י ההוא, שגם כאילו, לאורך הקריירה שלי, גם כל הזמן דיברתי על זה. יש אנשים שאוהבים כאילו לעשות את העבודה כזה מאחורה, ואני תמיד כזה כתבתי על זה בפייסבוק, והיה לי גם בלוג בתחילת הדרך, וצילמתי סרטונים למשרד שעבדתי בו, אז כאילו ראו אותי החוצה. אז היית גם בבק וגם בפרונט, בדיוק, אז קל, שניהם. כן, קל להגיד כזה, לזכור אותי ולהגיד, בא לי לעשות כמו שהוא עושה. לא תמיד, כן, זה שצילמתי כל מיני סרטונים במשרד, ושל כל מיני כיף, זה לא אומר שתמיד כל הזמן העבודה היא כיפית, אבל אנשים רוצים כזה, אומרים, כן, זאת ההשראה, כאילו. אז אוקיי, בוא נתחיל רגע מההתחלה. איך הגעת לזה בכלל? וואו, אוקיי. יש לאבא שלי בן דוד, שקוראים לו שוקי ברקן, והוא למד פה בתרצה גרנות, ב-2006, אם אני זוכר נכון, והוא שמע, כעבור איזה שנתיים, משהו כזה, הוא שמע שיש לי בלוג, היה לי בלוג כזה בישראל בלוג, די מצליח, שהייתי פשוט כותב בו כל מיני קשקושים על החיים שלי, בצורה קומית כזה, והוא יום אחד נכנס לבלוג שלי וראה, והוא אמר לי, תקשיב, אני חייב שתכיר את תרצה גרנות. היא עוד הייתה בחיים אז, והוא הביא אותי לסדנת כתיבה שלה, היא הייתה עושה מדי פעם, לא יודע, אחת לכמה זמן, משהו שנקרא שישי יצירתי, שביום שישי באים אליה בוגרים או סטודנטים או whatever, מי שרוצה, אני לא הייתי לא זה ולא זה, ועושים סדנת כתיבה יצירתית, כאילו תרגילי כתיבה כאלה יצירתיים, והיה כזה, אני התאהבתי בה, וכנראה שהיא גם אהבה אותי, אמרה לי כזה בסוף הקורס, אני רוצה שתתגייס, הייתי כזה לפני גיוס, תסיים את הצבא ותבוא אליי. כשהייתי בצבא היא כבר נפטרה, אבל אמרתי, וואלה, אם יש מקום שבו אפשר ללמוד, לכתוב, ליצור, להשתמש בכישרון כתיבה שלי ולעשות עם זה משהו, אפילו לא ידעתי כאילו מה זה אומר כל כך. אז מה אהבת באותו שישי יצירתי? אני אהבתי קודם כל אותה, היא דמות מהפנטת, כאילו תרצה גרנות, מי שהכיר אותה, היא באמת בן אדם של לשאת את העיניים אליה, וכאילו לרצות ללמוד ממנה. היא ממש כאילו, את רואה שיש לה איזה רוח שהיא משרה על כולם, והתרגילים שלה זה היה פשוט כיף, כאילו בן אדם שאוהב לכתוב, ואני באמת כתבתי גם שנים אחורה, ושוב עם הבלוג שלי וכאלה. אז אתה חושב שהוא לקח אותך לשם, כי הוא זיהה בך גם את הכישרון הזה? כן, הוא זיהה, והוא אמר כאילו, למה שלא תשתמש בזה? אגב, הוא עצמו, אפרופו לאן המסלולים יכולים לקחת אותך, הוא רוב השנים לא עסק בקריאייטיב, הוא כן עסק בתוכן בחינוכית. את זוכרת שהייתה תקופה שהחינוכית, היה לה את העמוד, הנכסים הדיגיטליים כזה הכי מוצלחים שכולם זה, אז הוא היה שם. עבודה שלו?
גם, בין היתר, היה שם צוות, אז הוא היה חלק מזה. מדהים. והוא כנראה אמר, אם הבן אדם כזה אוהב לכתוב צחוקים ותובנות וכל מיני עניינים כאלה, אז אולי מתאים לו לעבוד בפרסום, והוא די קלה, כאילו, אני מודה לו על זה, לשוקי. אז באמת אני חושבת גם שיש כאן מחנה משותף, כי יש הרבה אנשים שבעצם יכולים להזדהות עם האהבה הזאת לכתיבה, עם הרצון לספר סיפורים, אולי אפילו בגילאים מוקדמים יותר, לעבד בעין חוויות חיים דרך כתיבה, כל אחד, או בדיחות, כל אחד לאן שזה לוקח אותו במשחקי מילים. אז באמת, אנשים יכולים לשים לב לזה ולהבין שהתחום הזה אולי יותר מתאים להם כבר מגיל מאוד מאוד צעיר, כמו שזיהו אצלך, שזה בעצם לדעתי היה Game Changer, אולי בחיים שלך. זה נכון. אותו שישי יצירתי. אגב, אני חייב להגיד, אחד מהקטעים זה שזה היה יכול להיות, כמו שזה הצליח, זה הייתה יכולה להיות גם התרסקות. כי יש לא מעט אנשים שאוהבים לכתוב וליצור, ולעשות את הדברים כמו שהיו בשישי יצירתי. השישי יצירתי זה היה מאוד פתוח. זה היה מאוד כאילו תרגילים של אין נכון ולא נכון. זה כאילו, את יודעת, כאילו נותנים לך, תכתבי פרסומת לטיטולים ב6 מילים. סתם אני אומר, יכול להיות שזו דוגמה שהיא קצת דומה מדי לפרסום, אבל כל מיני תרגילי כתיבה כאלה פתוחים, וזה לאו דווקא אותו דבר בפרסום. בפרסום אנחנו מאוד מוגבלים, מאוד חייבים להעביר מסרים, ויש אנשים שהם היו כזה רגילים ליצור ולכתוב לעצמם שטויות, ואז פתאום כזה, רגע, מה אני צריך לכתוב בשביל מישהו אחר, ואז אולי זה לא היה מצליח. אז זאת אומרת, הקורלציה הזאת היא לא תמיד קיימת. אז איך יודעים אם זה תחביב או כישרון שיכול להפוך למקצוע? קודם כל לא יודעים. לא יודעים. מלכתחילה לא יודעים. אבל יש... צריך לנסות, להתחיל ללכת בדיוק, צריך לבדוק אם זה מתאים לך, אבל כשאתה ניגש לזה, מן הסתם, אתה כבר מלכתחילה צריך להבין אם הדברים שאתה יוצר, כותב, אוהב לחשוב עליהם, אם אתה מוכן, אני אגיד מילה קשה, לשעבד אותם בשביל מטרות אחרות, כי זה לא באמת לשעבד. זה תמיד מפרה. אני לא מאמין שכאילו יצירה היא משהו שתיגזל לך, אם יש לך את הפשן לזה. כלומר, גם אם אתה כמה שעות ביום, או אפילו רוב היום, תקדיש את היצירה והכתיבה בשביל לחשוב על מסרים שיווקיים וקריאייטיב, ואיך אתה מוכר דומינוס או טפו צ'יפס, אז בשאר הזמן, אם זה עדיין נבער בך, אתה גם תעשה דברים אחרים. אבל יש בכל זאת הבדל בין כתיבה חופשית, כמו בבלוג שהיה לך, לבין ליצור קריאייטיב עבור מותגים מסחרים. לגמרי. תנסה רגע להסביר מהו ההבדל הזה. כשאתה כותב בשביל מוצר אחר, אתה כותב בשפה אחרת. זה כמו לשאול מה ההבדל בין לכתוב בעברית או באנגלית או בספרדית או בצרפתית. זה ממש כאילו לכתוב, אני לא כותב כמו חזקוש. יכול להיות שלפעמים אני מוסיף קצת חזקוש לתוך המותגים שמאפשרים את זה. אבל בסוף למותג, מותג הוא לרוב מבוגר ממני. כאילו כמה שנים קיים, לא יודע מה, מקדונלדס, הוא קיים שנים, ויש לו אופי מסוים, ויש לו קהלי יעד מסוימים, ואני צריך לכתוב עכשיו כמו שהם כותבים, ואז אם פתאום אני כותב לדיור מוגן פלאס, זה בכלל דיבור אחר, כאילו אני מדבר לאנשים בני 70 פלוס, 80, או לילדים שלהם, שגם הם לא צעירים, לא בגילי, כאילו, לרוב. בעצם השפה המותגית היא יותר חשובה מהשפה של חזקוש, ומהסגנון של חזקוש, וכל קופירייטר או קופירייטרים אחרים שיעבדו עם המותג. נכון, לא כל דבר שהוא מצחיק אותי וכיף לי ליצור בשביל עצמי, הוא מן הסתם יעבוד עם מותג אחר. לא כל מותג רוצה לספר את הבדיחות של חזקוש, או בכלל לספר בדיחות. יכול להיות שהוא רוצה לרגש, יכול להיות שהוא רוצה לעורר הזדהות במובנים אחרים, יכול להיות שהוא רוצה גם להכאיב, כאילו לגעת בנקודות כאב. וזה שוני מאוד מאוד גדול, שאגב זה גם נראה לי הדבר שהיה לי, אני לא אגיד קשה, כי זה לא איזה קושי כזה שייסר אותי, אבל זה היה הדבר שהייתי צריך להשיל מעליי, להבין שגם אם התחלתי במשרד יחסית כאילו במרכאות פרוע, כאילו מה שנקרא אז פרוע, זה עדיין לא אומר שהכל הוא חזקוש, יש גם כל מיני ז'אנרים לכיוונים האלה. אז מה באמת הרגשת במשרד הפרסום הראשון שעבדת בו? אחרי הלימודים, עם כל היצירתיות הזאת, היום הראשון מתחיל, ואיך אתה מרגיש? וואו, טוב, אם נדבר ספציפית על היום הראשון, זה קודם התרגשות, מן הסתם, כאילו לבוא וכזה, אוקיי, אשכרה מתחילים לשלם לי על לחשוב על דברים בשביל, לא בשבילי, אלא בשביל ספרייט. יש מצב שספרייט יעשו עכשיו את הקשקושים שאני כותב להם עכשיו.
שזה מרגש. וואו. כן, ואז אחרי ההתרגשות יש גם את ההבנה שאוקיי, יש לי גם אחריות. כאילו, אני זוכר את הפעם הראשונה שכאילו הצעתי כמה רעיונות, ואז כעבור כמה ימים אמרו לי, אוקיי, אהבו את רעיון ככה וככה, יש לנו תקציב של 400,000 שקל, ואז אני כזה אומר, וואו, רגע, מישהו איפשהו מוציא 400,000 שקל, שאגב, יש שיגידו שזה סכום גדול, יש שיגידו שזה, את יודעת, לפעמים זה גם הרבה יותר, לפעמים זה הרבה פחות. אבל לא משנה, יש מישהו שמוכן להוציא כסף על איזשהו רעיון שהגיתי, שאולי על בסיסו אני גם אכתוב איזשהו תסריט שיצולם בגלל שישבתי פה, וזה בעיקר מרגש. אני ראיתי את הדברים האופטימיים, אני תמיד רואה את הדברים היותר משמחים. היה גם את הלחץ, כמובן, את העומס, את ההבנה שאני כאילו צריך כל יום להוכיח את עצמי, כל יום לגרד רעיונות חדשים. ואלה היה המחשבות, נע בין התרגשות כזאת בתולית ראשונית של הדבר הזה, של בכלל להפנים מה הכוח אולי שיכול להגיע לדברים שאני כותב וחושב עליהם, לבין גודל האחריות, תהיה מפוקס, תהיה על הדברים, תבין אותם, תלמד אותם. והגעת עם ביטחון או דווקא הפוך? זאת אומרת, הגעת כזה נורא, אתה יודע, חושש ומחכה לשמוע מה הוותיקים אומרים, ומפחד אולי קצת להביע את הרעיונות, או שדווקא הגעת וכזה, bring it on, אני מוכן, רק שגרו אליי, וטטטה בריפים. אז הגעתי עם ביטחון, אולי אפילו קצת מופרז, הייתי אומר, כי... אובר. כן, בדיעבד אתה אומר. כנראה שכן, כן, אני בן אדם עם ביטחון באופן כללי. ודווקא היום אני יותר שקול, למרות שאני פי 1000 יותר בטוח בעצמי מקצועית, אני גם מודע שוב, לגודל המעמד לפעמים של דברים שאני מגיע אליהם, ואני מבין שלא הכל עלה בבעלה. כאילו הגעתי, את יודעת, ולפעמים את לא מודעת לזה שאת בכלל צריכה להבין תחום חדש. אני לא מבין רכבים, נגיד. להורים שלי לא היה רכב מעולם, אנחנו גרים בתל אביב, וההורים שלי לא נוהגים. ופתאום, לא רק שאתה צריך להבין רכבים, אתה צריך להבדיל בין רכב, מה הוא משדר, מה הוא אומר, מה הוא מכיל, מה התכונות, לא רק האופי שלו, אלא גם התכונות, ממש המנוע והזה, והחשמלי וההיברידי ופה ושם. זה להכיר מושגים שכאילו באתי כזה, בקטנה, אוטו, כאילו מה, נכתוב את המשפט המגניב, whatever, לא. אתה צריך להכיר הרבה יותר, אז הביטחון שלי אולי היה קצת מופרז בדבר הזה, ולאט לאט הנחיתו אותי וגרמו לי, שוב, אף אחד לא הוריד אותי, היו מאוד נחמדים אליי, זה היה טוויסטד, משרד פרסום מעולה, ולמדתי המון, בעיקר מאייל גנמור, הסמנכ"ל קריאייטיב שם, שהוא עד היום שם, הוא מאוד כאילו האמין בכישרון, וידע גם לנצל את המקומות שההבלחות של הכישרון בין כל שטויות שאמרתי שהן לא היו דווקא מדויקות להבנה, אבל הוא כן נתן לי ביטחון. הוא נתן לי ביטחון והכוונה. אגב, לפני עידן ה-AI, הזכרת מחקר והערכות לבריף. וואו. לפני עולם ה-AI, איך היית עושה את זה? קודם כל היה מצופה מהמשרד ללמד אותי. מן הסתם, את יודעת, בריף, בדיוק, פלנינג וניהול לקוח. צריכים להביא לך בריף, שמן הסתם יש מותגים שמביאים אליך, ואתה כבר מכיר, או חושב שאתה מכיר לפחות, או לפחות השתמשת בהם. ולפעמים זה דברים שאתה כאילו, אין לי שמץ של מושג. אני לא יודע מה זה אומר. פרויקט נדל"ן פתאום. אני לא יודע מי קהל היעד, אני לא מכיר את האנשים שהיו קונים את הדירה במקום הספציפי הזה, במחיר הספציפי הזה. אנשים עשירים וזה, זה לא אני. אני לא יודע מי הם, איך אני אדבר אליהם. נכון, אז מכינים לי, מן הסתם צריך ללמד אותי את הכל, צריך לברף אותי, צריך להסביר לי. אז רגע, במשרדים באופי העבודה שלך, באמת זה אומר שזכית להתעסק בעיקר ביצירה וקריאייטיב. או שכן בכל זאת היה איזה אחוז מסוים, שהוא כדי לשקף גם לאנשים ששומעים אותנו, מה באמת קורה ביום-יום במשרדים, במה הליבה של העשייה שלך עוסקת, ברמה הפרקטית. אז הליבה היא לגמרי בקריאייטיב, כתיבה, תוכן, חשיבה. מן הסתם, ככל שאתה מקבל יותר אחריות, לאו דווקא, אגב, בטייטלים, כאילו לאו דווקא כשאתה נהיה מנהל קריאייטיב, אלא שאתה הקריאייטיב שממונה על, לא יודע מה, טרה, או נביאות, או מקדונלדס, זה משהו כאילו שהיה לי, אז מן הסתם אני צריך להכיר יותר לעומק, ולפעמים גם לעשות קצת קריאייטיב פלנינג, כן לשבת עם הפלנר, לא לחכות שהפלנר יבוא ויביא אליי את האסטרטגיה, לפעמים זה כזה,
אין אסטרטגיה, תמציא אותה. או יש חלק מהפיצוח. כן, או יעזור לנו קריאטיבית, אם אתה תחשוב על איזה משהו שזה לא יהיה רק כזה ראש דיכוטומי כזה של זה מותר, זה אסור, בוא תעזור לנו גם קצת בפלנינג. לפעמים, אגב, יש רגעים שאתה גם טיפה עושה את המדיה. כלומר, לפעמים אתה מביא רעיון קריאטיבי, שעצם הקריאטיב שלו זה איזשהו משחק עם המדיה. להשתלט על איזה ברייק פרסומות, או להחליט שבא לי משהו רפיטטיבי בסרטוני 6 שניות, וזה לא מה שנתבקשתי, אבל זה... זה בעצם מתרחב לעוד תחומים. בדיוק. הקריאייטיב מתרחב לעוד ערוצים, לעוד תתי תחומים בתוך השיווק והפרסום, שאתה יכול גם לשלב בחשיבה נכון, שלך. אבל כן 90% מהזמן, זה לשבת ולחשוב על הרעיונות ולכתוב אותם, שוב, לא הכל פיצוחים ענקיים, לפעמים זה לשבת ולכתוב ניוזלטר גם. ואיך נראה יום עבודה טיפוסי? אוקיי. אתה יושב על שולחן, אתה מטייל, אתה מקבל, כמה בריפים אתה מקבל ביום פחות או יותר. תנסה רגע לתת לאנשים את ההבנה הזאת של מה קורה ביום עבודה. אני חושב שחלק מהכיף ומה שאני אוהב ואהבתי כל השנים בפרסום, גם כשהייתי במשרדים, אני מתאר עכשיו את הימים במשרדים, כן? לא את הימים כעצמאי, כי מן הסתם זה בכלל עולם אחר. אבל במשרדים, למרות שהם משתנים הרבה אחד מהשני, זה תמיד להגיע בבוקר, ותמיד יש לך כמה משימות. כמובן שאם יש איזה משהו מאוד חשוב, ומחר כבר מציגים אותו, אז אתה כן תהיה עליו כל היום. אבל לרוב אתה לא תהיה רק על משימה אחת, אתה תהיה על כמה משימות, וזה כיף שהן מגוונות גם. עולמות שונים. כן, לפעמים עולמות שונים, גם כמו שאמרנו קודם, לפעמים זה מתחום הרכב, ואז מהמזון, ואז בנקאות, ואז לא יודע מה, כל פעם משהו אחר. זה מאפשר למוח שלך רפרש? ממש. בקריאייטיב ובחשיבה? ממש. אגב, זה משהו, אם אני כבר רגע קופץ אחורה, קדימה, יותר נכון, לעולם שאני נמצא בו היום, בעצמאות, אני יכול גם להחליט בשביל עצמי, איך אני מחלק לעצמי את היום. כי במשרדי פרסום, לפעמים אומרים לך, תקשיב, תן על זה שעתיים, אחרי זה אנחנו חייבים שתעבור לזה, ואולי בסוף היום יישאר לך שעה, אז תעבור לבריף השלישי. תעדוף מובנה. בדיוק, והיום אני עושה את זה לעצמי. אין לי איזה טראפיק או מנהל קריאייטיב שמחליט את זה בשבילי, אני עושה את זה לעצמי, ואני מאוד אוהב לגוון. כי אם אני צריך, לפעמים יש תקופות שבמשרד אתה אומר, אתה לא מצליח לפצח משהו, ואתה יושב עליו 4 ימים ברצף. וואו, זה לגרד את הראש, כאילו 4 ימים על אותו דבר, לחפור ולנבור בו. אבל בגדול, זה לרוב כמה משימות ביום, זה לג'נגל גם בין כמה נושאים, גם בין כמה בריפים, לפעמים גם בין כמה צוותי עבודה. על אחד אתה יושב לבד, על אחד אתה יושב עם הארט שלך, על אחד אתה יושב עם כמה קופירייטרים ביחד, לפעמים יושבים בחדר סגור, לפעמים זה לשבת מול המחשב כדי להתחיל לכתוב, כאילו להגיד, אוקיי, הרעיון יצא תוך כדי כתיבה, בוא נכתוב פאנצ'ים. ולפעמים זה לשבת, כמו שאמרת, באיזה, לצאת לאיזה סיבוב או לשבת על הגג וכזה, יושבים כזה, וזה נראה כאילו שלא עובדים. זה מאוד גם דינמי. ממש. כאילו, זה נשמע שזה כל הזמן, זה לא משהו שהוא סטטי, וכל הזמן משהו משתנה. ואגב, זאת אחלה טכניקה גם בחיים, בעצם להפעיל מחדש את החשיבה שלנו. אם רגע הגענו לאיזשהו capacity, ואנחנו לא מסוגלים כבר למצוא מאיפה את המעיין שאנחנו שואבים ממנו את הרעיונות. אז לעשות איזה ריסטארט כזה, בדיוק, לפעמים אנשים שאולי הם יוצרים יוכלו להתחבר לזה, שלפעמים זה משהו עושה ריסטארט מחדש, וכאילו לא חשבת עכשיו במשך כמה שעות על רעיונות. אגב, עוד משהו חשוב בתוך העולם הזה, זה שאנחנו דיברנו עכשיו רק על שלב הפיצוח, החשיבה, הכתיבה. יש גם כמובן את השלבים שאתה מצטרף ממש להפקה. לפעמים אתה במהלך היום גם נכנס ללקוח ומציג לו, או יושב איתו באיזו ישיבה שבועית כזה של להבין את המותג, ולפעמים אתה יוצא להקלטות, ולפעמים אתה הולך ליום צילום, ולפעמים אתה הולך לעריכות. כלומר, זה לא רק שזה מגוון ברמת אני חושב על זה, ואז על משהו אחר לגמרי, אלא לפעמים היום אני מתחיל אותו במשרד, מסיים אותו באיזה סטודיו בחולון שהם מצלמים. ברמת סוג העשייה, הכל כל הזמן משתנה. ממש. ויש מותג מסוים שאתה זוכר כמותג שהיה אתגר מקצועי מיוחד? משהו שנורא בולט לך? כן. אני אקפוץ קדימה למשרד השלישי שהייתי בו, שזה ליאו ברנט, והיה איזשהו שלב שקיבלנו את וולט, שוולט הגיעו אלינו. מותג מאוד מעניין. זה מותג מאוד מעניין לדבר עליו באופן כללי, ובכלל הזמן שהוא הגיע אלינו, זה היה כזה
שנה אל תוך הקורונה, שוולט כבר הפך להיות ממשהו קצת יותר נישתי בתל אביב והמרכז להתפתח הלאה, וזה מותג שהגיע בלי משרד פרסום. הם לא עבדו עם משרד פרסום, הם עבדו אין-האוס, והם עשו כל מיני השקות בכל מיני ערים. חלק היו מוצלחות יותר, מוצלחות פחות, עד שהם הבינו שהם צריכים, בשביל ההשקות ערים, הם צריכים משרד פרסום. קצת איזה מישהו שיודע לנתח קהלים וכאלה, ופנו אלינו בשביל ההשקה בירושלים. כי זה מבחינתם היה עולם אחר. כדי ליצור מהלך סביב ההשקה, הם הבינו שהם חייבים בדיוק. את הבאז הזה לפני. ממש, ממש ככה. וזה היה אתגר מבחינתי, גם ברמת העניין, כי זה מוצר, שוב, מאוד מעניין, שגם השתמשתי בו הרבה, אני עדיין משתמש בו הרבה. גילתי. ממש, ממש, ככה. וזה גם, שוב, לעבוד עם מותג שהוא א' בינלאומי, ב' אני משתמש בו, ג' הוא שוב, אתגר מקצועי מאוד גדול. ועשינו קמפיין, שזה היה סוג של, עדיין לא הייתי מנהל קריאייטיב שם, אבל זה היה כזה נתנו לי את ההובלה של זה, ואז גם נתנו לי, ואז אחרי גם ההצלחה של הקמפיין, גם הפכו אותי למנהל קריאייטיב של, כאילו, בתוך המשרד, בליאור ברנט, כן, ונתנו לי כאילו את התתי על וולט כזה. אז ההשקה הייתה מאוד מוצלחת, והיא הפכה להיות ברמה המספרית, השקת העיר הכי מוצלחת של וולט בעולם. וואו. כאילו עד אז, הרי יש להם כאילו בכל מיני... חזקוש. תודה. מורידה את הכובע, משתחווה, אין לי כובע, אני יכולה להוריד את האוזניות ולהחזיר. תורידי את הפאות האלה. פעם, הכפיים עם אוזניות. אז שוב, זה היה באמת כאילו אתגר מאוד מעניין, וגם ההמשך. בעקבות זה הם גם, אם הם תכננו להיות איתנו בהשקה אחת, אז אמרו, טוב, בואו נעשה גם את ההשקה בחיפה, ובואו נעשה את המעבר מרק מסעדות גם לריטייל. הרחבת גם את הפעילות עם המשרד. כן, זה גם מורחב בתוך המשרד, גם מורחב בכללי, מה שוולט חשבו לעשות, וכל דבר זה אתגר בפני עצמו. להגיד, וולט זה לא רק מסעדות, זה גם סופרים ומקולות וכאלה, זה אתגר. ולעבור רק מדיגיטל גם לטלוויזיה זה אתגר, ולעבור רק המרכז לערים כמו ירושלים וחיפה, ואז אחרי זה אילת והלאה. כל שינוי עסקי, פיצוח מחדש. ממש. קריאיטיב. אז זה כאילו אחד המותגים הכי מעניינים לדעתי שעבדתי איתם. מעניין מאוד, ובאמת אתה עבדת עם מאות מותגים. אתה מצליח היום לזהות מה הופך מותג לכזה שכיף לעבוד איתו, ומה הופך מותג לכזה שקצת יותר קשה, וכנראה שהקריאיטיב שם לא יתפוצץ, או לא יהיה חוד החנית. אני לא יודע אם זה חד משמעי מה שאני אומר, אני אומר על התחושה שלי. בוודאי, רק מהניסיון שלך. רק מהניסיון שלי, אני חושב שמאוד חשוב שהקריאיטיב יכיר את מי עומד מאחורי המותג, שהוא יכיר את הלקוח. גם אם אתה לא מנהל קריאיטיב, גם אם את לא מתכננת להיות מנהלת קריאיטיב, תיכנסי לאיזו ישיבה, שהם ידעו מי עובד על זה, שהם יכירו את השם של הקופי או הארט או האשת סושיאל, שעובדים על הדבר הזה, שהם ידעו, שהם יכירו אותך, שאתה תכיר אותם, ולהכיר את הראש של הלקוח, זה יותר חשוב מלהכיר את המותג עצמו, בעיניי, וזה גם הופך את זה ליותר כיף. כי אתם הופכים להיות שותפים. אם אתה שותף של המותג שאתה עובד איתו, אז שוב, המותג לכאורה הכי מגניב על הנייר, לא יודע מה, יצא לי לעבוד עם דורקס, היה לי כיף לעבוד עם דורקס, אבל זה היה ממש בתחילת דרכי, אז אני לא יודע להגיד אם הוא כיפי או לא, אבל גם מותג כמו דורקס, שהוא כזה, אתה יודע, נתפס כאילו מגניב, זה סקס, עניינים, בלה בלה בלה, הוא עלול להיות לקוח, מה שנקרא לקוח סיוט. למה? אם אתה לא מכיר את הלקוח, ואתה רק שומע הערות, כן, אני לא מדבר רק על המגבלות של המותג, אני מדבר לפעמים, שוב, זה כמו שאת תקבלי הנחיות, זה כמו שלא יהיה לך מושג מי הנבחרי ציבור שלך. את גם ככה לפעמים כועסת על הנבחרי ציבור שלך, בטח אם הם לא אלה שאת בחרת, ותחשבי מה היה קורה אם רק היו אומרים לך מה החוקים, או מה ביטלו, או מה עשו, בלי שאת יודעת מי זה האנשים המטורללים או לא מטורללים שנמצאים שם. אני מאוד מסכימה איתך, גם כמי שצמחה בצד לקוח, אני חושבת שזאת הגאונות, שמעבר לכל הפרמטרים המקצועיים, ואיך תחום מסוים צריך לראות, ואיך בונים מסרים או קמפיינים וכו' וכו', יש פה אתגר שהוא אתגר אנושי. ממש. כי האנשים, בסוף, אם האנשים הם מקבלי ההחלטה, ויש להם איזושהי הסתכלות והשקפה, ויש למותג שלהם כל מיני זירה מסוימת, ויש 1,001 קריטריונים שיכולים להשפיע על קריאיטיב, ככל שאתה כאיש קריאיטיב תכיר את זה יותר טוב, ותדע לשלוט בזה ותהיה בקיא בכל הרבדים.
מן הסתם יהיה לך הרבה יותר קל ליצור קריאיטיב, שעובד, יחסי עבודה יהיו טובים, יהיו מרוצים ממך, וזה יהיה כזה פשוט מערכת יחסים שעובדת. ממש. וגם קריאיטיב שעובד. אגב, אני יכול להגיד על יהושע, המשרד ששנינו עבדנו בו, שמכל המותגים הרבים, אני יכול למנות מותגים שהם, שוב, על הנייר מאוד מגניבים. דווקא המותגים שהכי התחברתי אליהם והכי עבדתי איתם רוב השנים, זה מותגים שאם היית אומרת לי לפני שאלה המותגים שאתה הכי תאהב לעבוד עליהם, לא הייתי חושב, זה דיסקונט וקניוני עופר. כי דיסקונט זה בנק, מה לי ולבנק, אני ילד בן 26 כאילו שבא לו כאילו לעשות צחוקים. לא חשבת שזה ימשוך אותך. לא חשבתי שזה כאילו יהיה לי כיף לעבוד על זה, כן? וקניוני עופר, מה לי ולקניונים, כאילו אני דוס שהולך עם כפכפים עד עכשיו. אתה לא אוהב שופינג? אני לא איזה... אני מופתעת. אני לא איזה שופרית, אני יודע שכולם מופתעים. הפלת אותי עכשיו. לגמרי. אני הכי רואה אותך כזה בעזריאלי, על המדרגות הנאות, עם על זה, בקניוני עופר. נכון, עבדתי גם עם עזריאלי, אגב. אז יאללה, הזכרנו את שניהם. אז כן, אבל הלקוח, הכרתי אותו, והוא הכיר אותי, והיה לנו ראש, לא תמיד אותו ראש, אבל אנחנו יודעים על מה אנחנו דנים, אנחנו יודעים על מה אנחנו עובדים, ואנחנו מאמינים אחד בשני, כאילו הוא זורם איתי לפעמים, אני זורם איתו לפעמים, ואז עושים גם דברים שכיף לעשות. עבודת צוות, מה שנקרא. לגמרי. והיה איזשהו קמפיין שהתגר אותך גם ברמה אנושית, כמו למשל קונפליקט עם לקוח, משהו שהתפתח ממש לכדי איזשהו מריבה או משהו שהוא פחות נעים, או שלא היה לך כאלה... וואו. כי זה משהו שדי כאילו זה קורה, נכון. זה קורה הרבה. האמת שיש לי סיפור מעולם קצת אחר. אפשר בלי שמות. לא, אני אגיד שמות. ב-2019 יצא לי לעבוד עם המפלגה של בנט ואיילת שקד. הימין החדש הם קראו לזה אז, עברו כל כך הרבה גלגולים, אז את יודעת, זה היה כאילו הבחירות הראשונות מתוך סבב כזה, לופ כזה שנכנסנו אליו, אם את זוכרת. זוכרת, אז אפשר לשכוח. ואני איש ימין, כן, באידיאולוגיה שלי אני ימין כזה ליברלי, אז בנט כזה זרם לי, גם הצבעתי לו בבחירות לפני, אבל לא תכננתי להצביע לו באותן בחירות, והוא ידע את זה. מהרגע שהייתי שם, אמרתי לו, תקשיב, אני רוצה להצביע לפייגלין. היה אז את מפלגת זהות, הם עדיין קיימים. אבל זה היה כזה, אף אחד לא חשב שיהיה איתם איזה משהו. והיה, שוב, זה לא איזה קונפליקט מטורף, אבל הוא הפך אותי לאיש שלו לענייני פייגלין, לנסות להבין את קהל היעד הזה, כי בסוף זה ימין ליברלי, זה ימין ליברלי, אבל זה לא ייצר לך קונפליקט פנימי? לא כל כך, בגלל שמבחינתי גם בנט ושקד הם אנשים טובים, וטוב שגם הם יהיו, וטוב אפילו לקחת קולות, שהוא ינסה לקחת קולות ממקומות אחרים, שחשבתי שזה אנשים שפחות בא לי שהם יהיו. עד שזה יתנגש. ברגע שהוא החליט לגנוב קולות מפייגלין, לא שזה הפריע לי כי אני פוגע במי שאני מתכוון להצביע לו, אלא כי חשבתי שזו טעות טקטית, אסטרטגית. מקצועית חשבת שזו טעות. וממש היו לנו שיחות שאמרתי לו, אתה אמור לנסות להגיע לגנץ, כאילו, אתה צריך להיות המשנה של ביבי, להיות השר ביטחון של ביבי, כמו שגנץ רוצה להיות, אז הוא אפילו בהתחלה לא שאף להיות ראש הממשלה, עד שיעדו אותו לזה. כשאתה במרכאות משנמך את עצמך לאיזו מפלגה קיקיונית שבקושי לקחו אותה בסקרים, אז אתה משנמך את עצמך, ואפשר להגיד שקצת צדקתי, כי בסוף שניהם לא עברו את אחוז החסימה, וזה היה קונפליקט כזה מקצועי, שהוא יותר אסטרטגי אפילו מאשר קריאיטיבי. זה מפליא אותי, אבל שאתה אומר שזה לא מייצר לך קונפליקט פנימי, ומעניין אותי לשאול אם יצא לך להיות בעוד סיטואציה, שבה אתה בעצם נדרש במסגרת העבודה שלך לפרסם משהו שאתה לא מאמין בו. כן. יצא לך? יצא לי, אבל אז אני לא עשיתי את זה. אוקיי, זה אומר שזה... אם זה משהו שהוא ממש, כן, אם משהו שהוא ממש מתנגש אידיאולוגית, אז אני לא אסכים לעבוד עליו. ויש לך קווים אדומים ברורים? זאת אומרת, אתה ממש במהלך השנים הבנת, באת עם זה? לא הגעתי עם איזה רשימת מכולת, רשימת קניות של מי אני לא אעבוד איתו, אבל לצורך העניין דיברנו... לפעמים נכנסים פשוט עם אג'נדה כבר, או אתה יודע, שטיבונים, נכון. מראש כבר יודעים, זאת אומרת שיש דברים שאנחנו לא נעשה. אני אגיד לך שהיו לי דברים שחשבתי שאולי אני לעולם לא אעשה. נגיד בהתחלה אמרתי לעצמי, דומינוס יש להם גם הרבה סניפים לא כשרים, אז מה, אני מוכר עכשיו אוכל לא כשר? אבל לאט לאט הבנתי שגם הפרסום הוא כל כך מפולח, שאני לא אשכנע מישהו שאוכל, שמקפיד על כשרות,
והוא יגיד, וואו, זה כל כך מגרה, אז אני אוכל את הפיצה הזאת עם הנקניק עליה. אתה לא תמיר מישהו, אלא פשוט זה קהל שהוא מראש כנראה אוהב... נכון, ואולי בזכות הביקוש, גם פתאום יפתחו עוד סניפים כשרים, זה גם כאילו קורה, ואפילו קרה, אז כאילו... אז יכול להיות שאם היית שואלת אותי לפני עשור, הייתי אומר לך, לא, אני לא אעבוד עם מותג לא כשר, אבל בסוף זה יצא שכן. אז יותר נראה לי שברתי קווים אדומים, אבל גם יצא לי להגיד פשוט, לנסות להימנע ממשהו שלא רציתי לעבוד עליו. זה גם קרה. מגניב. יש לי שאלה נוספת על רעיונות טובים. אוקיי. רעיונות טובים זה אני. יאללה, אז הנה, שאלה נכונה לבן אדם הנכון. בדיוק. האם רעיון טוב לדעתך זה רעיון שעובר, או שזה מתקיים במקביל? זאת אומרת, יכול להיות שיש לי רעיון טוב, אבל הוא לא עבר במבחן הלקוח, או שאם הוא לא עובר במבחן הלקוח, זה פשוט לא רעיון טוב. איך אתה מסתכל על זה? השני. סליחה, הראשון. הראשון. כלומר... רעיון טוב הוא רעיון שעובר. לא, אז רגע. מתקיימים במקביל. הם מתקיימים במקביל, כן. רעיון טוב יכול להישאר טוב גם אם הוא לא עבר את הלקוח. ולא רק זה, יש לי אפילו דוגמאות לרעיונות שלא עברו את הלקוח, ואז ניסינו עם לקוח אחר, שאולי זה מתאים, שוב, שזה... את מבינה, אני לא אומר את זה בצורה נחרצת, בגלל שיכול להיות שבאמת זה לא התאים ללקוח ההוא. או שאולי הלקוח בעצמו לא הבין עד כמה שזה מתאים לו. זאת שאלה שהיא גם מקצועית, כי בעצם רעיון טוב, בהגדרה אתה כיוצר, נכון? יכול להיות שיש לך איזשהו רעיון שאתה מגדיר אותו כרעיון טוב, אבל הוא לא, ללקוח הוא לא התאים, כמו שאתה אומר. ומעניינת אותי התפיסה, אוקיי? במיוחד שלך, כמי שעבר במשרדים, האם יש איזושהי הסכמה שיש הרבה רעיונות טובים שנגנזים, וזה ידוע ומובן? האם יש סביב זה מלחמות? זאת אומרת, מה קורה באזור הזה של רעיונות טובים, שמה שנקרא הולכים לעולמם, או שבכלל לא רואים אור? רעיונות טובים כאלה שנשארו על הרצפה, זה אני חושב אחת הנקודות הכי כואבות אולי שיש לאנשי קריאייטיב או פרסום באופן כללי. במיוחד לי, אני מאוד, כאילו הרבה פעמים אני שומר את הרעיונות. אני לעולם לא משאיר אותם על הרצפה. הן נשארות אצלי במגירה, במיוחד היום כשאני עצמאי, אז אני מג'נגל בין הרבה לקוחות וכאלה, ולפעמים אני מציע דברים שלא עברו לקוח אחר. ושוב... אתה משאיר את זה כבנק. ממש. רעיון טוב הוא רעיון טוב, יכול להיות שלא ללקוח הזה, אבל ללקוח אחר, בזמן אחר, בתנאים אחרים. ושוב, אני יכול גם כן להגיד, לחשוב, שוב, זכותי לחשוב את זה, שהלקוח טעה. שזה גם קורה. גם ללקוח זה היה טוב, והוא לא הבין שזה היה לא טוב. ולמה זה קורה? או כי אני טועה, והלקוח תמיד צדק. אבל אם הלקוח טעה, למה אתה חושב שזה קורה? אז אני חושב שאו שלא היה לו מספיק אומץ, או הייתה לו מספיק הבנה. נלחמים על קריאייטיב? או שזה לא היה בטיימינג הנכון. אני בן אדם שאוהב להילחם על קריאייטיב. אני הרבה פעמים מתעקש עם הלקוח על דברים מסוימים, במיוחד אם אני חושב שמשהו מאוד לא. אם אני חושב שמשהו מאוד כן, ואתה חייב לקחת את זה והוא לא לוקח, אז אני ארפה מתישהו. אני לא אשגע אותו, מקסימום ננסה שוב בפעם הבאה, או שוב עם לקוח אחר. אבל אם אני חושב שמשהו לא טוב, על זה אני מאוד אלחם, כי אני אגיד לו, אתה עושה טעות. מפה אין על חזור, זה לא כאילו, אוקיי, אז יחכה לפעם הבאה. זה קורה. תנסה לשקף את זה כמה שיותר. כן, ואתה מוציא את הדבר הזה שהוא לא נכון לך, או לא נכון לי. לפעמים זה גם באגו שלי. לפעמים זה כזה, יכול להיות שזה יביא לך מחירות. אבל זה יצא מה זה קרינג' מבחינה קריאיטיבית, ואני לא רוצה להיות חתום על דבר כזה. כאילו, זה גם קורה, מן הסתם, לא מעט. אגב, אתה זוכר את הפעם הראשונה שאמרו לך שהרעיון שלך גרוע? לא אהבנו. לפח. והאם אמרו את זה ככה? אי פעם? או שהכל היה עדין זה גם מעניין הביקורות. האם הם היו עדינות? בואי נחזור לתרץ הגרנות. בתרץ הגרנות, בלימודים, אז כן, לפעמים אומרים לך, וואו, זה גרוע. כן. מזעזע. כן. אגב, אני זוכר איזה מקרה וואי, זה היה עם זיסר. זיסר, אחד המרצים אחד האנשי קריאייטיב הכי טובים בארץ. הוא ביקש ממנו לעשות רדיו למיקרוגל של דלונגי, שמחמם את הכל, את מכירה את זה שזה כזה מתחמם לך חלק קר, חלק חם, אז כאילו, אז שהצלחת, יש לך כאילו נגיד, העוף את טבעונית. כשמחממים, אוקיי, הבנתי את הדוגמה, כן. בדיוק. אז עשיתי איזשהו, כאילו איזה מישהו שקורא לאמא שלו, אמא,
האורז חם, אבל הסטייק בקר. היא אומרת לו, כן, זה סטייק בקר. לא, לא הבנת, זה סטייק בקר. קיצור, כזה חוזרים על אותו גג, הוא מסתכל עליי כזה, הוא אומר, וואו, זה כזה גרוע, אני מת על זה, זה גרוע. כולם צוחקים כזה, אני מת על זה, איזה גרוע זה, ואני כזה אומר, אוקיי, הוא נתן לי מצד אחד ביקורת, מצד שני, רגע, לא הבנתי, הוא באמת אהב את זה? זה טוב או לא טוב? מה קורה פה? אבל לא זכור לי שאמרו לי כאילו על משהו, וואו, זה נוראי, כאילו זה הרסני. וקיבלת איזו ביקורת ארסית או משהו שהיה ככה מעליב? כן, כי שוב, אם אני כבר גם מגיע אל הלקוח, אז במקרה הגרוע יגידו לי, זה קצת משעמם, או תקשיב, נראה לי שלא הבנת את הבריף, זה היה לי ממש לא מזמן לאיזה רשת מלונות, שיש לה עוד איזה מוצר של משהו חופשות מעכשיו לעכשיו. ואז שהצעתי להם קריאטיב על החופשות מעכשיו לעכשיו, הם אמרו לי, תשמע, אתה לא מבין כמה הקריאטיב הזה פוגע בעסק העיקרי שלנו, שזה אנשים שמזמינים לא מעכשיו לעכשיו, אלא מזמינים מראש. אתה לא יכול שזה יפגע, בסוף כאילו זה צריך איכשהו לחיות במקביל, בלי לפגוע בזה שלנו. אז דברים כאלה היו לי, ביקורות כזה של זה מאוד לא מתאים. שזה פידבק מקצועי והכוונה עם הסבר וזה, שזה לגמרי... נכון. חלק מהעבודה, נכון. נראה לי לדעת, כאילו זה משאבים שהם לגמרי... נכון. עניין אותי, אתה יודע, לפעמים יש בתחום גם מקרים פחות נעימים, או פידבקים פחות נעימים אולי, או כל מיני דברים כאלה. יש לפעמים, את יודעת, ימים קצת פחות מוצלחים, יש כזה, וואי, למה אתה לא פותר את הבריף? לא, הרעיון הזה גם לא טוב, כאילו, את יודעת, רעיון שביעי, כאילו, לא עובר, אבל זה אף פעם כזה לא... מה אתה עושה, מה נראה לך? לשמחתי לא היה לי איזה משהו כזה. לא חווית משהו כזה. ומה הפער הכי גדול לדעתך בין הלימודים בתרצה גרנות למציאות, כשהתחלת לעבוד? וואו, זה קצת מה שאמרתי בהתחלה, בלימודים בעיקר משפשפים אותך מבחינה יצירתית. כי שוב, אני גם מבין את זה, כי מן הסתם בלימודים רוצים שתהיה הכי יצירתי שיש, כרגע לא נגביל אותך יותר מדי. נכון, זה גם הגיוני, לפתוח את הראש. נכון, קודם כל תפתח את הראש, אחרי זה אתה תחווה מספיק כאילו בעולם האמיתי. תסגרו אותך כבר. בדיוק. אגב, כשאני מרצה במכללה, אז לפעמים אני כן מנסה להיות קצת יותר, זה לא קשוח, אבל קצת יותר להגיד להם, תקשיב, זה רעיון מצחיק ומגניב, זה לא יעבור בחיים לקוח. שום לקוח לעולם. כי אתה רוצה לתת יותר כלים? בדיוק, בא לי להיות יותר פרקטי, גם ההרצאות שלי הן בדרך כלל יותר פרקטיות ופחות כזה כתיבה יצירתית ותובנות ותתפרעו, אבל אני מבין, מן הסתם חייבים את השיעורים האלה של תובנות ותתפרעו, אבל זה ההבדל העיקרי, שאתה מגיע לעבודה, ואז אתה מבין, אוקיי, זה לא רק תתפרעו, זה גם תתפרעו, בהתאם לבריף, בהתאם למסרים, בהתאם לקהל היד, בהתאם למדיה, בהתאם לזמנים, בהתאם כל המגבלות שקיימות. ואיך אתה היית מסביר לסטודנט, מה ההבדל בין מסר פרסומי שעובד, שאני קוראת אותו והוא עובד, הוא משפיע עליי, הבנתי, לבין מסר מאולץ, שיש הרבה תכנים פרסומיים שהם רצו להעביר את המסר, כאילו אולצנו לקבל את המסר כמו שהוא, והוא פחות עובד. אתה יודע לשים את הדגש, מה קורה שם ברגע הזה? כן, האמת שכן, יש איזה, הרבה פעמים אם אני לא טועה אגב, זה משהו שקראתי שתרצה גרנות כתבה, יכול להיות שאני מתבלבל, אבל השאלה היא, האם, אני אתייחס כרגע מילה, אבל זה נכון גם לעוד כל מיני דברים, האם המילה משרתת אותך, או שאתה משרת את המילה? באותה מידה אני יכול להגיד, האם המשפט משרת אותך, או האם הרעיון משרת אותך, או שאתה משרת את הרעיון. כי הרבה פעמים אנחנו מתאהבים ברעיון, או מילה, או משפט באיזה משהו, ואז אנחנו אומרים, אנחנו מנסים להבין למה הוא מתאים לנו. ניתן דוגמה, אני עכשיו אשרוף איזה רעיון כאילו שיש לי במגירה. לך על זה. יש לי את המשחק מילים מרובנק, בנק מרובע, כאילו שתקוע. יצא לי לעבוד עם הרבה בנקים, או הרבה כאלה שמתחרים בבנקים וחברות אשראי, והרבה פעמים ניסיתי להכניס את הדבר הזה, להגיד כאילו, אוקיי, בוא נעשה קונספט של מרובנק, עכשיו, מצאתי את עצמי שלפעמים אני אומר לעצמי, אוקיי, טוב, אני מנסה לשרת את המשחק מילים הזה, כאילו אני מחפש לאן לשים אותו. כן, זה לא עונה על הבריף, הבנק כרגע בכלל במקום אחר, הוא מנסה לחשוב על דברים אחרים, אז
בין אם זה משחק מילים מאולץ, או אגב, נגיד RTM מאולץ. הרבה פעמים אנחנו אומרים כזה... זה הכי שכיח. כן, כאילו, הרבה פעמים זה כזה, אוי, גיליתי שהיום זה יום הדובים הבינלאומי. לא צריך לעשות פוסטים לכבוד ימים מיוחדים, תפסיקו כבר, בצורה שלא קשורה. די, סליחה, חזקו שתי חייבת להתפרץ. נכון. אני חוזרת לעצמי. אז זה ממש נכון, כי זה מקרה קלאסי של הרעיון במרכאות משרת אותך, אתה מנסה, כאילו הפוך, אתה מנסה לשרת אותו, אתה מנסה להגיד... את היום הבינלאומי. כן, איך אני דוחף, אף אחד לא ידע שזה היום הבינלאומי. אם כולם יודעים שהיום זה גמר ליגת האלופות, ובגלל שהיום זה גמר ליגת האלופות, יש כל מיני התנהגויות ודברים ותובנות סביב זה, ואתה יכול לרכוב עליהם, אז מעולה. אבל אם לא, אל תנסה לידע אותי שיש את הדבר הזה. אז זה נכון ל-RTM, זה נכון למשחק מילים מסוים, זה נכון למילה מסוימת, וזה נכון לסלוגן מסוים. אם אתה מנסה, וזה נכון גם לפרזנטור, בא לך מאוד את הפרזנטור ההוא, זה מאוד מתאים לך, איכשהו מצטער לך שזה מתאים, אבל וואלה, אתה מנסה לשרת אתה כאילו נהיה הסוכן של הפרזנטור במקום... זה גם חוזר למיקוד. מיקוד, כאילו רגע כל הזמן להתמקד במה המטרה, מה המהות. נכון, לזכור שאתה משרת את זה ושהוא לא ישרת אותי, הפוך. לזכור שאם אתה טועה, אז אתה עושה את זה. ומתי הרגשת אחרי קורס שאתה כבר מקצוען? כאילו היה רגע כזה שפתאום התבוננת ואמרת, וואלה, אני כבר יודע דבר או שניים. אני כבר ממש מחזיק מעצמי בתחום שלי. אני חושב שהרגע הראשון, בגלל שיש כל מיני רגעים, יש הרבה רגעים שזה כזה, וואי, אני מקצוען, עכשיו התמקצעתי גם בזה, עכשיו גם בזה. אבל הרגע הראשון, אני חושב שהרגשתי שאני מקצוען, זה כשהזמינו אותי להרצות במכללה. כי אז אמרתי לעצמי, זה היה כזה 2.5 כזה אחרי, שוב, אני לא איזה... אחרי הלימודים? כן, לא איזה... לא, 2.5 אל תוך העבודה. טוב, זה היה די במקביל. אז זה לא שהיה לי איזה ותק מטורף, כאילו, אבל אני כן כבר, כאילו, משרד שני שלי, כבר עבדתי עם כמה מותגים, כבר הוצאתי כמה קמפיינים, כבר יזמתי כמה קמפיינים, ואז שפתאום פונים אליי ומבקשים שאני אעשה הרצאה, אפרופו דיברנו על RTM, OBM, הזדמנויות פרסום, אז כשישבתי ובניתי מצגת, אמרתי לעצמי, וואלה, יש ערך כאילו למה שאני מעביר. כלומר, עברתי איזה כברת דרך, אני מסדר, יש לי אפילו תמות בראש לאיך אני מאמין שצריך לעבוד בדברים האלה, אז כנראה שיש לי איזה משהו כאילו מקצועי לתת. אתה נחשב טלנט בתחום הזה, בסופו של דבר. עוד פעם כן, ביבי, זאת עוד פעם ההגדרה. ביבי וערוץ 14. אבל זאת ההגדרה, יש טלנטים בתחום, ואתה אחד מהם, זה בסדר גמור, חזקו שכאילו... לא, אני ביטחון, זה הכל טוב. כן, לא, אני לא מנסה, אתה יודע, להרים לך, זה פשוט, it is what it is. אני פשוט ג'ינג'י, אני מעדים מאוד מהר ממחמאות, זה כאילו... אני רואה שבינתיים אתה בסדר, כנראה לא... כנראה צריך להגביר. בדיוק. ותגיד, יש טכניקת עבודה שאתה אוהב במיוחד? כשאתה יוצר? כן. אחת מהטכניקות העבודה, יש כל מיני, אבל אני חושב שאחת העיקריות זה להתחיל לראות על הנייר הכל. כאילו ממש לזרוק כל מחשבה שיש לך, גם הכי גרועה, גם הכי בנאלית, גם את מה שלעולם לא היית רוצה להוציא, אבל אתה יודע שזה פתרון מסוים שאולי אנשים אחרים היו רוצים להוציא, גם את הדברים שאתה לא מאמין בהם. כאילו, אתה יודע, בסופו של דבר יש לי איזה DNA של אני מאמין, ויש דברים שאני אומר, אוקיי, אם הייתי במשרד הפרסום ההוא שיש לו קו מסוים, אז הייתי פותר את זה ככה, ואם הייתי במשרד ההוא הייתי פותר את זה ככה, ואם זה היה באנגלית הייתי פותר את זה ככה, אתה יודעת, יורה כאילו הכל, ואז אחרי זה כזה להסתכל, להגיד, אולי יש פה כמה התחלות, ורק אז להתחיל לצלול יותר לעומק, למעגל השני. כי אתה לא רוצה לסגור את עצמך, זאת אומרת, בהתחלה אתה פתוח, אתה מנסה לזרוק הכל, גם אתה יודע שדברים פחות, לא פחות, כרגע אתה לא מפעיל, שנקרא לחץ דמיוני על המוח, להתחיל להפעיל את הטכניקת סינון, נכון? להתחיל לסנן, וזה, אלא כרגע אנחנו צפים. במה זה עוזר לך? זה סוג של סיור מוחות שאני עושה עם עצמי, או עם הבן אדם שאני יושב איתו ויורים את זה. כי לפעמים את קולטת גם בתוך הרעיונות הראשונים, ואולי טיפשים יותר, מסתתר איזה משהו שהוא מדויק, כי לא הכל חייב להיות כאילו הכי מתוחכם. וזה גם עוזר, שוב, להגיד מה לא, ממה אני רוצה להתרחק. הרבה פעמים עוזר מאוד להבין מה אני לא רוצה לעשות, כדי לדעת מה כן בא לי לעשות. אתה גם רוצה לדעת מה היה לא טוב, אתה רוצה שזה יהיה שם. נכון, אני גם לפעמים קצת מסביר לעצמי, אני כזה אומר,
אוקיי, וואלה, יש פה פתרון. אבל בא לי להיות יותר אמיץ, בא לי לחשוב קצת יותר מגניב, לא בא לי לתת את הרעיון הזה דווקא, גם אם הוא נכון. לפעמים לא בא לי לתת את הרעיון הנכון, לפעמים בא לי לתת את הרעיון שיוצא מחוץ לקופסה. אז אני חייב רגע לדעת איפה הקופסה, כאילו, כדי לצאת ממנה. ומה קורה במעגל השני? במעגל השני זה לרוב, או להוציא ארגז כלים כזה של, אוקיי, בוא ננסה לחשוב על משחק מדיה מעניין. אוקיי, בוא ננסה לחשוב על תובנה שיוצאת מתוך התובנה. אוקיי, בוא ננסה, את יודעת, כזה כל פעם, כזה עושה לעצמי איזה מין רשימה. פיתוח על פיתוח. בדיוק, פיתוח על פיתוח. או שזה כאילו להתגלגל מתוך מה ששוב, מתוך כל הדברים שיריתי על הנייר, ואז אני רוצה לתת להם את הפיתוח. אז את יודעת, יש כאלה שזה ממש נפטר תוך שעתיים, ויש כאלה שזה שבועיים לשבת עליהם ולנסות לפצח. מה הכי ארוך שהיה לך? וואו, יש לי בריפים שעבדתי עליהם חודשים. אני ממש זוכר. חשוב לי שתסביר בקטנה, כאילו... מה זה אומר חודשים? כן, מה זה אומר לעבוד על בריף חודשים? למה צריך לעבוד חודשים? בריף, זה לא אומר שבאמת, את יודעת, 200 ימים או 100 ימים, או לא יודע מה ישבתי על זה. ברצף. זה אומר שעשית סיבוב על זה, הסיבוב הזה אמרו לך, אוקיי, יש לנו שבוע להציג, סתם אני זורק, וישבת על זה כמה שעות פה וכמה שעות שם, ולמחרת יכול להיות שדווקא עבדת על דברים אחרים, אבל אז חזרת לזה עד שהמצגת או המסמך או מה שזה לא יהיה בנוי עם כמה רעיונות שאנחנו חושבים שהם טובים, שהם כתובים, שיש להם את התסריטים, שיש להם את כל שאר התוצרים וכו'. ואז הצגנו ללקוח, והלקוח לא אהב, והוא שלח אותך לעוד סיבוב. ואז ככה זה סיבוב, ועוד סיבוב, ועוד סיבוב, ששוב, יכול להיות שגם בין הסיבובים הלקוח התלבט בינו לבין עצמו, יכול להיות שהוא גם בחר כבר משהו, ויצא להתחלה של הפקה, ואז הבינו שזה לא מתאים תקציבית או whatever, ואז עוד פעם שולחים אותך, זה לא, שוב, זה לא ברצף לשבת 100 ימים, אבל זה... יש דילי ויש השעיות, בדיוק. אבל מקצה לקצה. בדיוק, אבל מקצה לקצה, זה בסופו של דבר, את יודעת שהתחלת לעבוד על זה בינואר, ובאפריל זה עדיין לא נפטר. עדיין כאילו לא יצאנו להפקה של צילומים באפריל, זה קורה, הדברים האלה. אז גם זה קורה, חברים. נכון. טוב, וכשאתה נתקע, מה עוזר לך לצאת מזה? הרבה פעמים זה מן הסתם להתייעץ עם עוד אנשים. אני כן אוהב להתחיל לבד, הרבה פעמים. גם אם אני בצוות, אני הרבה פעמים רוצה לרגע לתת לדברים לשקוע. הרבה פעמים את הסינון הראשוני, מה שאמרתי, שאני כזה זורק את כל הרפש, את כל מה שיוצא. זה עם עצמך? לפעמים אני עושה את זה עם עצמי. וגם כדי רגע לצלול, כי לא תמיד אנחנו ברגע הראשון מבינים את עומק הדבר. לפעמים בתוך הבריף יש כל מיני בקשות, ואז את ברעיון הראשוני את כזה, קודם כל מתייחסת לבקשה א' ולבקשה ב', וקצת שוכחת ג' וד'. אז לפעמים תוך כדי ההתנאה זה כזה רגע להבין. אגב, לפעמים זה גם מה שקורה כשנתקעים. לפעמים כשנתקעים אומרים, בוא נמצא סעיף זניח בתוך הבריף, ואולי הוא ייתן לי נקודת מחשבה אחרת לגמרי. יעזור לי להביא את הטוויסט. ממש. ולפעמים זה להיכנס לכל מיני בלוגים כאלה של השראות קולנועיות. אם זה לא בא לי מתוך התובנה, או מתוך המשפט, או מתוך איזה משהו בתסריט, אז אולי זה יבוא לי ויזואלית. קרה לך ששהייה עזרה לך לפצח? זאת אומרת שעכשיו אתה לא מגיע לפיצוח, אז אתה אומר, טוב, אני לא מתעסק בזה, אני לא חושב על זה, חשבתי על זה עד עכשיו, המוח שלי כנראה מלא, אני לא מצליח להוציא, אני כרגע יומיים לא מעוניין לחשוב על זה, עושה דברים אחרים, ואז חזרת ופתאום תוך שעה הכל... חד משמעית. זה קורה לי לא מעט, אני אגיד אפילו משהו שכתבתי לא מזמן בלינקדין, אני לא מאלה שכותבים בלינקדין כל מיני טיפים וכאלה, אבל זה משהו שחברה שאלה אותי, ואז הרגשתי שזה מין טיפ זהב כזה, שאני בא לי לחלוק כזה, אז אני אחלוק גם פה. שוב, לא כל אחד יכול להרשות את זה לעצמו, כי שכירים הרי לא תמיד שולטים בלוז שלהם, אומרים להם לסיים את המשימה, הם צריכים לסיים אותה. אבל אם אתה יכול לא לסיים את המשימה כרגע, עדיין לפעמים האינסטינקט שלנו זה לנקות שולחן. כאילו, בא לי לדעת שזה מאחוריי, בא לי לדעת שפיצחתי את זה. ואם יש לי 10 משימות השבוע, אז אני אעשה 2 היום, 2 מחר, 2, את יודעת, כאילו נסיים. אז אני אומר, לא, אל תסיימו.
תנו את כן, ממש ככה. תתחילו הרבה, תתחילו 5 משימות, תעשו שעתיים זה, שעה זה, שעתיים זה, שעתיים זה, ואז תשעו עם זה. ואז תיגעו בפעם הבאה, רק כאילו תחזרו לזה עוד יום או עוד יומיים, כשכבר משהו שקע, משהו צלל. וגם אם לא חשבת על זה, זה איכשהו צלל בתת מודע, או הנערף, או נתקלת, לפעמים את יודעת, את כזה נתקלת באיזה, לפעמים אני תקוע על איזה משהו, ואז אני פתאום, סתם, יוצא עם חברים, או הולך אל ההורים שלי וזה, ופתאום בדרך מישהו אמר לי משהו, שזה כזה, וואו, רגע, זה מתאים לי. היה לי ממש איזה בריף שנתקעתי עליו, בריף נדל"ן לאיזה פרויקט מגורים, ונתקעתי קצת, היו לי 2 כיוונים, והרגשתי שאני חייב עוד איזה כיוון או 2, ואז באתי לבקר חברים, ואני רואה שהם תלו כזה ברכת הבית בדירה שלהם, ואני אומר, רגע, יש משהו עם בית, ברכה, ברכת הבית, איכשהו התחבר לי כזה, בלי שחשבתי על זה. אז לפעמים לתת את השהייה, לפעמים זה כזה פתאום משום מקום, מגיע עוד איזה כיוון בלי שחשבת, אז כן, אני מאמין בהשעיה כזאת. אז התשובה שלך מדהימה, אני שאלתי, כי לי זה מאוד מאוד עוזר, באופן כללי, ועניין אותי האם זה משהו באמת משותף רגע, כן, של יכולת רגע, דיברנו על הריסטארט הזה מקודם, אבל באמת איזושהי יכולת להכיל ולעשות כל מיני טריקים למוח שלנו. כן, זה נכון גם לכל מיני דברים במוח. לגמרי. לפעמים אני פותר תשבץ בשישי בערב, בלי לכתוב כמובן, כי אני דתי, אני עושה את זה כזה בעל פה, ואז אני נתקל כמה הגדרות, ואני כזה מתאפץ מול העיתון, ואז אני אומר, טוב, מחר אני אמשיך את זה. אחרת אני מתעורר, ואני כזה משהו שהגדרה שנתקעתי עליה 20 דקות, כן, פתאום כזה, איך לא ראיתי. כן, אני חושבת שביצירה, הריק הוא לא פחות חשוב מהרגע שבאים וכותבים את הדבר המדויק. כי הריק, כאילו בלי ריק אין לך את הפיצוח, זאת אומרת, בלי הטיול הזה בלא כלום, אין גם את המשהו. נכון. זה מאוד מעניין איך הדמיון כי לפעמים להיות בלא ריק, להיות במקום עמוס בדברים, או זה לפעמים מאוד מגביל אותך. אגב, זה יכול להיות גם עניין של משאבים מנטליים. נכון. אבל לפעמים את כאילו, את כל כך תקועה על משהו, ואת כאילו אומרת, אני ליד זה, ואת כל כך ליד זה ולא מצליחה לפצח את זה, שכנראה הליד הוא פשוט הגדר שמגבילה אותך. שזה בעצם כן. אנחנו לפעמים. חזקוש, מה המיתוס הכי גדול לדעתך על קריאייטיב? משהו שכולם בטוחים שזה נכון, אבל זה ממש לא נכון. וואו. שאלה קשה. שאלה קשה. אולי השאלה הכי קשה ששאלת. כן? לא עולה לך כזה באינטואיטיבי משהו שאתה בדרך כלל יודע ואתה מתקן אנשים, או שאנשים חושבים ואתה תמיד כזה קצת חושב כזה, עוד פעם אמרו לי את זה וזה לא נכון. יש איזה מיתוס שאני חושב שהוא אחד הקשים לנו, לצד שלנו של הקריאייטיב, וזה שקריאייטיב, נקרא לזה מצטיין או נועז או whatever, הוא יבוא על חשבון מחר. כאילו, הרבה פעמים אומרים כזה, לא בא לי משהו סופר קריאטיבי, בא לי משהו מחירתי, או בא לי משהו שהוא יותר במרכאות נכון. בא לי לכתל בטוח. כן, ואני מאוד מאמין שהקריאטיב הטוב הוא הבטוח. זה הדבר הנכון. אני לא חושב שזה, כאילו, זה ממש תבנית שנמצאת אצל לא מעט אנשים, הרבה פעמים בשיווק, ולפעמים גם בתוך המשרד. לפעמים בתוך המשרד כזה בונים את המצגת של, אוקיי, בוא נביא את הרעיון הפרוע, את הרעיון הקריאטיבי הנחמד, וגם את הרעיון הבטוח. ואני אומר, אני לא רוצה את הרעיון הבטוח, כי מבחינתי הרעיון הקריאטיבי הוא הרעיון הבטוח. זה מה שיעשה את הרעש, שוב, לא תמיד, ולא בכל מצב. וזה לא אומר שאני חושב שצריך לעשות משהו כאילו מוטרף ולא יודע מה. אבל אני מאמין שקריאייטיב טוב, זה גם מגובה, אגב, במחקרים של שיווק, ממש של השיווק, מדעי השיווק, מה שנקרא, שהתחיל להתפתח, להגיע לארץ השנה, שומע בכל מיני פודקאסטים ומקומות. גם במדעי השיווק מאוד מאמינים שקריאייטיב טוב מייצר בולטות, בטח אצל לקוחות קטנים, אבל גם הרבה אצל לקוחות גדולים. אני חושבת שלפעמים כשרוצים להעביר מסרים, אז נניח אם ניקח עכשיו דף ועט ואני אכתוב את כל המסרים שלי, נכון? ואז תיצור קריאייטיב שהוא כאילו לא אומר את המסרים, אלא בדרך אחרת, שהיא אולי של דמיון, של רגע חיבור וזה. יכול להיות שיש בזה משהו שמהצד מרגיש פחות בטוח, מפשוט להגיד לך, החולצה הזאת היא חולצה איכותית, תקנה אותה, יש לה מחיר טוב, היא בסניף קרוב אליך לבית, ויש מבצע עכשיו ל3 ימים, תלחץ כאן. אז הרבה פעמים לא מבינים, כן. אתה יודע, זה נשמע ברור, כאילו, המסר הזה הוא נשמע לי הכי ברור, הכי בטוח, ואולי זה המקום בדיוק להסביר
למה כשקריאייטיב מתרחק מהמסר הישיר, הוא דווקא יכול להיות אפקטיבי יותר? נכון, כי הרבה פעמים אני ארצה בכלל להקשיב להם. אני לא תמיד אני ארצה להקשיב לבן אדם שבא אליי, לא משנה אם זה בטלוויזיה או בסטורי שקפץ לי או whatever, שהוא מספר לי משהו. גם אם זה הדבר הכי ברור בעולם ודיברת אליי כמו לילד, אני לא אבין את זה, אני פשוט לא אקשיב לך, כי אתה לא מעניין אותי. תעניין אותי, אני אקשיב לך. וזה כאילו א' ב', אני כאילו לא מחדש פה איזה משהו, אבל אני באמת ראיתי במהלך השנים, שזה כזה או זה או זה, ואני ראיתי שהקריאייטיב בעיניי, מגניב שעשינו, או הקריאייטיב יותר, המצטיין יותר, הוא באמת עבד, אפרופו וולט שאמרנו. היה רעיון כאילו מאוד קריאייטיבי שם. גם אנשים יודעים שרוצים למכור להם, אז בסופו של דבר זה לא כל כך מעניין, כאילו, בוא תקנה את החולצה. כאילו, אין פה חוויה, לא נתת לי חוויה, לא העברת אותי, כאילו, גם הוא רוצה שאני אקנה את החולצה, וגם הוא, והוא רוצה שאני אקנה נב, והוא רוצה שאני אקנה עציץ, כאילו, כולם רוצים, אבל למה שאני אוציא את הכסף דווקא אצלך? נכון. היום זה עבר מאוד גם להיות אינטרטיימנט באיזשהו מקום, אתה לא מבדר אותי, או אתה לא עושה משהו שהוא מדבר בשפה שלי, וכיף לי, וטיפה מוצא את הערך מוסף, את המשהו מעבר להעביר לי, אז אני גם לא אקנה. נכון, ואם תביא לי את סידני סוויני, ותדבר על הגנים הטובים שלה, אז אני פתאום אזכור שאתה בכלל קיים בארסנל האפשרויות שלי, ואני אשמע על אמריקן איגל, כי עשו איזה קריאייטיב בולט, שוב, אפשר להגיד אם הוא זול, לא זול, הוא עשה רעש בכל העולם, הוא עשה בז בכל העולם, כי היה בו בתוכו קריאייטיב, ולא רק, לא רק דוגמנית רוקדת או whatever, אלא גם עם איזה ערך קריאייטיבי מסוים. חזקוש, במה אתה הכי גאה? וואו, בעבודה שלי, כאילו מתוך העבודות. כן, נוצר לך גם לציין כמה. אני חושב שהעבודה שהיא חד משמעית תמיד נמצאת אצלי בטופ של הדברים, זה עבודה שעשיתי בליאור ברנט, שרק הגעתי לשם, ליום המאבק באלימות נגד נשים. עשינו את זה יחד עם ויצו. הרעיון היה לקחת כמה מותגים שאנחנו עובדים איתם, לעשות להם פרסומות שמתחילות כמו פרסומות רגילות, כאילו אני רואה פרסומת רגילה לחבילת גלישה של סלקום, או לאיזה רכב מסוים, כל מיני כאילו מותגים שעבדנו איתם, שכעבור כמה שניות בתוך הפרסומת, הן מקבלות טוויסט אלים. כאילו, נגיד משהו, חבילת הספורט החדשה של סלקום, עם כל הערוצים וזה, כאילו מתחיל כזה מאוד מחירתי, מגניב, מוזיקה, עניינים, רק תדאגי לא להיות ליד בעלך כשהקבוצה שלו מפסידה ואז הוא מתעצבן. משהו כזה, המוזיקה נעצרת, ואז כשזאת השגרה בבית, גם משחק כדורגל עלול להוביל לאלימות. צריך בואו נשבור את השגרה הזאת, עם איזשהו כאילו לוגו של המותג שנתן את החסות על זה, והטלפון של ויצו. איך שהקראת את זה עכשיו, בלי שום זה צמרר אותי. האמת שגם לי זה כבר עדיין עושה. וככה פרסומת אחרי פרסומת אחרי פרסומת, וממש כאילו השתלטנו על ברייק פרסומות שלם, עם המון מותגים שכאילו באמת, זה אמיץ מבחינתם כאילו לבוא לזה, כי הם ממש משתמשים בעצמם, במותג שלהם, כדי ליצור מסר אלים, כדי לשבור אותו. וזה היה קצת גם... אמיץ. זה כאילו, זה גם פנה לכולם, שידעו וישימו לב ויסתכלו, וגם קצת פנה אלינו, למפרסמים, כאילו להגיד שיש לנו אחריות, ומאז ראינו, שוב, אני לא יודע אם זה משהו שהמצאנו, או שכבר עשו כל מיני השתלטויות על ברייקים, אבל מאז היה כל מיני דברים כאלה, גם בהקשרים, לצערנו כואבים אחרים, של מטה משפחות החטופים, וכאלה של הרבה גופים שנרתמו כזה ביחד, אבל זה היה יחסית ראשוני בארץ, בטח בברייק פרסומות, בטח ביחד, בטח שעושים הפקות במיוחד לכל המותגים לדברים האלה. אני הייתי מאוד גאה בזה שעשינו את זה בליאור ברנט, ההירתמות בעיקר של עמי אלוש, שהוא היה סמנכ"ל קריאיטיב שלי שם, שאני רציתי לעשות את זה עם איזה מותג אחד, באתי אליו עם איזה רעיון למכונת כביסה וזה, ותעשי את הכביסה לבעלך, בלה בלה בלה. והוא אמר, למה לעשות רק אחד? בוא נרתום כמה מותגים. והצלחנו לרתום הרבה מותגים של המשרד ושל כל קבוצת פובליסיס, של ליאור ברנט היא חלק מתוכה, יוסי לובטון מאוד נרתם לזה, המנכ"ל של פובליסיס. מדהים ומרגש. כן, זה גם היה מועמד לפרסים, כאילו פסטיבל כאן, וזכה בפרסי גרנות. וואו. מאוד גאה בזה, בעיקר בגלל המסר של זה. כל הכבוד.
תודה. הזכרת גם את השביעי לעשירי. כן. באמת מאז, והמצב במדינה שלנו, אני מרגישה שיש כאן, אפילו לא יודעת איך לקרוא לזה, שזה לא יישמע, יש כאן איזושהי אולי זירה קצת שונה משאר העולם, במובן הזה האנשים מרגישים אולי קצת אחרת. נכון. זה משפיע על יצירת מסרים בתקופות, אפילו לא רק בתקופות של משבר או מלחמה, אלא גם בתקופות מורכבות אחרות, או בכלל, כרגע זה ברקע, כמו שאנחנו רואים באח הגדול, הפרסומות האלה כן. עם הטקס ברקע, ואז להמשיך. איך אתה חווה את זה? נתחיל מזה שחוויתי את זה כמו כל ענף הפרסום. בכלל, עזבי, חוויתי את זה גם כישראלי, מן הסתם בטלטלה מטורפת. אבל גם כמישהו שמתעסק בפרסום, זה הייתה קפה שהכל נעצר. הכל נעצר בהתחלה, לא עושים באמת פרסומות, וגם פרסומות שעושים זה כזה יותר לרגל המצב, יותר כן, כדי לתמוך. ולצערנו זה הפך להיות שגרה. ובתוך השגרה, אז כן, יש ימים קשים יותר, ויש ימים קשים פחות. בימים שבהם יש חלילה איזה מבצע מסובך, ויודעים שעכשיו כל יום לצערנו מתים חיילים, אז לפעמים לא מתאים לעלות דברים מסוימים. גם קמפיינים שהיו אמורים לעלות ונדחו. ואם יש פתאום איזה משהו שהוא כאילו, פתאום איזו התחממות בזירה האיראנית, פתאום גם כן דברים נעצרים. מבחינת יצירת המסר עצמו. אז מבחינת המסר עצמו, יש דברים שלצער, זה כאילו לשמחתנו מבחינת הנעת המשק, ומבחינת זה שיש לי עבודה. אבל לצערנו, כמעט ואין הגבלות. יש את ההגבלות הרגילות, תמיד מותגים השתדלו לא להיות אלימים מדי, או בוטים מדי, או לעצבן קהלים מסוימים, אז היום על אחת כמה וכמה. שמים לב לזה במיוחד, שזה הפרסום בטעות, העיצוב, הטקסט לא מעורר כל מיני טריגרים, נכון. זה לא דומה, לא מזכיר משהו. בואי נגיד שאם יש פרסומת שהמהות שלה היא אקשן, נגיד סתם ליאור רז, עם ביטוח ישיר, שהוא עושה כל מיני דברים לפעמים של אקשן, אם הם שקלו לעשות איזה משהו שחוטפים אותו, או יש עכשיו משהו עם כופר, איזה פרסומת שיש כזה, הבאתם את הכסף, משהו כזה שרץ עכשיו, אני מניח שאם זה היה נכתב לפני שנתיים, וזה היה כאילו כופר כדי לשחרר איזה מישהו חטוף, אז לא היו עושים את זה, כי אף אחד לא רוצה לראות מישהו חטוף כאילו בפרסומת. כן. אבל לצערי, וגם לשמחתי, זה רק המקומות האלה, בעיניי. שוב, למעט רגעים ספציפיים. מעניין, טוב, זה באמת מרגיש כמו משהו שאולי בשאר העולם פחות מפרסמים. ממש. לא נאלצים להתמודד עם זה כמו כאן. כן, גם בזה יש פתח אותם הישראלי, גם בפרסום. מה לעשות, בורחנו בכל מיני דברים כאלה. אגב, בתחילת המלחמה... שיותר טוב, אמן. בהזדמנות זו נאחל. אז זהו, יצא לי להתנדב במטה משפחות החטופים. זה גם היה קצת טריגר בשבילי לצאת לעצמאות. זה היה ממש כזה... איך ידעת שזאת השאלה הבאה שלי? ידעתי. אני קורא את המחשבות שלך, זה דרך האוזניות, ככה קורה. מפחיד. קיצור, גם שם, לפחות בתחילת הדרך, הרגשתי שחייב, כאילו, ממש סוג של שליחות, להשתמש בכישרון שלי, לא עכשיו בשביל לפרסם דברים שגם ככה רובם בהקפאה, אלא להעביר את המסר הזה של החטופים, שלא לשכוח אותם, ולפעמים זה תתי מסרים בתוך הדברים האלה. כאילו, בתחילת הדרך באמת היה כאוס, ונגיד, אנשים לא ידעו שמתוך החטופים יש 30 ילדים. כאילו, לא ידעו את המספר הזה. זה היה, כאילו, אז היה חשוב לי להיות חלק מתוך כל מיני העברות מסרים כאלה, וזכיתי להיות חלק בכל מיני קמפיינים כאלה, שאני גם גאה בהם קריאטיבית. אפרופו השאלה שלך מקודם, לדעתי גם שם יש איזו עבודה או שתיים שהם כאילו בטופ הקריאטיבי שלי, אבל גם בכלל, כאילו, לנסות שוב, זה ברמת ההצלחה, את יודעת, זה לא איזו הצלחה מסחררת הדבר, אבל... תחושת השליחות, המשמעות, ההשפעה שאתה מייצר במקרה הזה, היא עדיין השפעה מסוג אחר לגמרי, שבוודאי מחזירה גם ממש. לנשמה יותר, ובתקופה, אני חושבת שבתקופה הזאת זה משהו שהוא, אנחנו צריכים אותו. אנחנו חייבים אותו. כן, זה מחזיר, באמת מחזיר בחזרה, וכמובן, מעבר לעשייה המסחרית, גם קצת מאזן את כל הדבר הזה. טוב, חזקוש, מה היית אומר למי שמסיים עכשיו את הלימודים, וחושש מהעתיד?
חושש מה-AI, חושש משינויים, חושש אם זה מתאים, לא חושש אם הוא ימצא עבודה. מה היית אומר? היום ישבתי אצל הרואה חשבון שלי, ולא בשביל להתעסק במספרים שלי, אלא כי הוא רוצה שאני אעשה לו סרטי סושיאל לסושיאל שלו. יפה. כאילו, בלי קשר, במקרה הוא פנה אליי, הוא אפילו לא ידע שאני לקוח שלו, ואז איכשהו התגלגל. והם סיפרו לנו שהם רוצים לעשות גם סרטי מיתוג מעשי כזה, והם דיברו איתי קצת על כאבים שיש לרואי חשבון, מתחילים, שהם מפחדים מה-AI, כי ה-AI הולך כאילו לגנוב במרכאות הרבה עבודה סיזיפית שיש היום לרואי חשבון, של לעבור על מספרים ונתונים וכל מיני כאלה, אבל מצד שני, זה ייתן יותר זמן לייעוץ, ולא רק לעבוד על הזה. ואמרתי להם שזה קטע, שכאילו הצרות שלכם זה גם הצרות שיש אצלנו בתחום. הרי ה-AI יחליף לפחות בשלב הזה, עד כמה שאני מכיר ושומע פודקאסטים וקצת קורא על העניין הזה, זה יחליף יכול להיות חלק מהדברים הראשוניים, שגם ככה אנחנו אנשי הקריאיטיב, הם מה שנקרא השיטים שלנו. אז לא צריך לדאוג מזה, להפך. אתה מדבר על המחקר ועל בין אם זה מחקר, בין אם זה סיור מוחות, בין אם זה לראות כל מיני משפטים וכאלה, כאילו, כל הדברים שהם גוזלים, בעיקר מג'וניורים, מצעירים, שנותנים להם לעשות את העבודה הסיזיפית והשחורה הזאת, אז אם זה יגנוב את זה לכם, זה ישאיר יותר מקום לחשוב על הדברים שהבינה המלאכותית לא יודעת לעשות עכשיו, וזה לחשוב יצירתי, לפצח, להביא כאילו דברים יותר קריאטיביים. יגביר את היכולות. כן, אז להפך, אני חושב שאתם תאמצו את הכלים האלה, תעזרו בהם, וגם תנצלו את העובדה שהם גונבים לכם במרכאות קצת מהעבודה, כדי לקפוץ יותר מהר לעבודה שכנראה לפני זה היה לוקח לכם איזה שנה, שנתיים, עד שהייתם מתברגים בתוכה, שזה להיכנס לחדרים שממש חושבים ומפצחים וגם מתעלים על זה. אז להפך, גם לא לפחד מה-AI. לא לפחד, לאמץ אותו, וגם בלי קשר ל-AI. לא לפחד מלהיכנס לתחום הזה ולשאוף קדימה. גם אומרת AI, כי כאילו היום יש הרבה דיבור על זה, על איך הוא ישנה את התחומים וכתיבה, ואני חושבת כאנשים שחושבים לאן החיים שלהם יכולים להתפתח, יכול להיות שכרגע זו איזושהי נקודה, שאולי כשאני למדתי ואתה למדת, לא עמדנו בנקודה הזאת, בעצם לא היו את הכלים האלה, ולכן היום זה אולי יותר בסל השיקולים, משהו שבאמת אנחנו אפילו לא חווינו. אז שלא חווינו AI, לא חווינו טיק טוק, לא חווינו אז הרבה דברים שכאילו התפתחו, העולם משתנה כל הזמן. ואנחנו מתבגרים ומזדקנים. ומתבגרים. אם כבר גילאים, איפה אתה רואה את עצמך בעוד 5 שנים? נמשיך בתחום הפרסום בכל הכוח? או שאתה אולי קצת מרגיש שאתה כבר משחק משחק שאתה טוב בו מדי? אני חושב שזה שיצאתי לעצמאות לפני 1.5 שנה, קצת יותר מ1.5 שנה, זה קצת מין נתן לי רעב מחדש, זה פתח לי עולם אחר. כאילו, הייתי 10 במשרדי פרסום, 10 בדיוק אגב, 4/4/14 עד 4/4/24. וואו, מדויק. כזה, כן, אני בחור מדויק. כמו היום, שהגעת ב-0-0. נכון. תראה, זה ממש מוטיב חוזר. לגמרי. אז 1.8 שנה אני מופתע מחדש מההזדמנויות שיש בתוך העצמאות. אם חשבתי בעצמאות שאוקיי, אז אני אהיה פרילנס, אני אג'נגל בין משרדים, ויהיה לי מגניב לג'נגל בין משרדים, פתאום אני גיליתי שאפשר גם לא לעבוד רק במשרדים, אלא לקבל ריטיינרים של לקוחות הביתה. ולעבוד בצורה ישירה. בדיוק, ואם לא רק זה, אז יש גם פרויקטים שמונחתים אליך, לא רק מהמשרד, אלא גם מהלקוח עצמו, או מהחברת הפקה. בקיצור, זה כל פעם כזה לגלות עוד משהו אחר, אז אני מאמין שבעוד 5 שנים, או שאני אמשיך ככה, וגלה כל פעם כזה עוד כל מיני דברים, או שאני אקח את זה למשהו קצת יותר גדול. אני לא יודע, אולי להקים משהו משלי, אולי אני בכלל אחזור להיות שותף בזה, לא יודע, כאילו, אבל אני אשאר בקריאיטיב, אני מאמין, כי 5 שנים עוברות בצ'יק, כאילו, זה לא ששאלת אותי איפה אני עוד 20 שנה. אני מאמין 5 שנים הקרובות. אני חושב שזה עדיין יהיה זה, אני חושב שעדיין יהיה לי את התשוקה לזה, גם כלכלית אני רואה שזה כאילו יותר נותן אפשרויות, כן. אז לדעתי זה מה שיהיה. טוב, חזקוש, אני מאחלת לך המון בהצלחה. מאוד מאוד נהניתי מהשיחה איתך, ואני מקווה שגם הצופים למדו ממך, ותודה רבה.
תודה לך, ואני רוצה להגיד, אגב, אני די מחויב להגיד, שאם אתם אוהבים את הפודקאסט הזה, אז תשמעו גם את הפודקאסט שאני משתתף בו ב-103 FM, אם זה סבבה כאילו להגיד. הפסקת פרסומות, זה פאנל על עולם הפרסום והקריאייטיב, אז גם כן, יש שם הרבה מה ללמוד וגם הרבה צחוקים, ואתם מהתחום. הרבה חסקוש. נכון? אז הנה, קיבלתם המלצה, איפה למצוא את הג'ינג'י. את הטלנט הג'ינג'י, אמרת שאתה בולט, ככה נסכם אותך. בדיוק, גם מי שמאזין לי שומע שאני ג'ינג'י, את מבינה? זה עד כדי כך צועק. היה חייב להגיד את זה, כי אם לא רואים, נכון. אם מישהו רק מאזין. טוב, חסקוש, תודה רבה. תודה לך, ג'ני.